אנחנו עומדים בפרשת ואירא, ואירא אל האבות, שהאבות זה אברהם ויצחק ויעקב, ואין כן אל האבות אלא שלוש. ובניגוד להשבטים, כל שבט יש לו שער שהוא עולה לקדוש ברוך הוא, כל התפילות וכל הקרבנות וכל הצדקות זה רק לשבט שלו. אבל כל דבר שהיה אצל האבות זה ירושה לנו, בגלל הם האבות של כלל ישראל. ואירא על האבות יכול לפרש על העבר, אבל יכולים לפרש על האויבה והאוסיד. ומה זה אברהם? אברהם זה אברהם אוי אבי, שצריכים להיות אבא אמיתית בשלמות לקדוש ברוך הוא. אהבה כזה שאנחנו מרגישים בגוף שלנו אהבה לקדוש ברוך הוא ועושים כל מה שהוא רוצה. והעניין של אהבת ישראל, בגלל שבלי אהבת ישראל האהבה להשם זה לא בשלמות. יראת השם זה יצחק, וצריכים להיות יראה שלמה. מה זה יראה שלמה? זה של יראה מהקדוש ברוך הוא, שיש לנו יראה שמיים שלא רוצים לעשות שום דבר רע לקדוש ברוך הוא. יש לנו יראה השם, זה יראה השם שלא רוצים לעשות לו שום רע, לא יראת העונש. ויעקב זה עניין של תורה ורחמים, עד שאנחנו לא מכירים את הרחמנות של הנשמה, בגלל זה מבקשים מהקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו, זה ממש רחמנות על הנשמה שלנו, אולי דקה שלא למדנו תורה, או יום שלא הנחנו תפילין, יום שלא היה לי אהבת ישראל, זה רחמנות על הנשמה. אז מבקשים מהקדוש ברוך הוא ברחמך הרבים רחם עלינו. אבל אב עשה שם, ירא עשה שם ורחמים יכול להיות קשור ליש שלנו. בגלל זה כתוב עירה לאביס בקל שקי, שדי לו לבריות, יש לו מספיק לבריות, זה שייך לעולם. אחרי זה לכן אמר לבני ישראל, אני השם שלא הידעתי להם, לא ניכרתי להם עם השם, בשם השם. שם השם קשור למתן תורה, ותורה מביא ביטול לאלו שלומדים תורה כראוי. ולמה זה? בגלל תורה, כל מה שלומדים יודעים שיש יותר נעלי תורה, אז אנחנו לא יודעים הכל. וזה מה שאנחנו צריכים לדעת, שהכל צריך להיות בביטול. ואהבת את השם לקחה בכל לבבך יש הרבה דאגות, בכל נפשך יש הרבה דאגות, בכל מועדך זה בלי גבול, זה עניין של איה אשר איה. כל הזין שמו שאינם נמחקים,
זה נמצא בעולם שלא יכולים למחוק את זה. יש עניין שלילי וחיובי, איה שאיה זה למיילו. ועידי זה מגיעים עידי זה לכל מועדך. אפילו במיינך. אפילו במיינך אין מוציאים כסף לשטויות. הכסף שלנו זה רק במצוות וצדקה. והידי הביטל שלנו, אנחנו מביאים ביטל גם לאבא וירא. שזה יהיה למעלה מסחלקוס. והידי זה נגיע לשלישי של בית המקדש השלישי, בבייס קדש קדושים, בגולה אמיתיס והשלמה, הידי הרבי מלך המשיח. יחי עלינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד. יחי עלינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד. יחי עלינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לילם ועד.